לבלב, הו בידי במבם, נכנס לאטליס וגנב לו את זה משם, הו בידי במבם. הקצב התרגז והרים את ידו, הו לבלב, הו בידי במבם במ. למה צריך לעשות לפודל תספורת? פודל זה כלב שהשיער שלו גדל בקצב מאוד מהיר יחסית, וקודם כל צריך לטפח את השיער שלו, כי השיער שלו נראה אחרי כמה זמן ללא רחצה וללא פן קצת פחות יפה לעין. אבל מה שאנחנו עושים למשל לכלב הזה קוראים לו צמר, ואנחנו עושים לו תיקונים. תיקונים זה כפות רגליים מגולחות, בפנים אנחנו נגלח אותו קצת. נסדר לו בראש, טוסיק, בטן, זנב, רחצה, פן, הוא יהיה ממש יפה אחרי התספורת. כמה שנים את כבר מספרת כלבים? אני כבר בת 30, אני מגיל 14, זה 16 שנים. ואיפה לומדים את זה? אני למדתי בעיקרון מניסיון, הייתי גם לפני זה אסיסטנטית של וטרינר, מגיל 6 כבר, אני עובדת אצל וטרינר, הייתי בחנות חיות. למדתי מלקוח ללקוח, המורים היו הלקוחות הראשונים שלי בבית ספר, אני גם חייתה קצת בגלל זה. אחרי הצבא נסעתי ללונדון, שם לומדים ספרות כלבים מקצועית, את כל הפודלים, כמו התספורות המיוחדות שאמרתי מקודם. ואז פתחתי פה תחנות, אני 10 שנים כבר ספרית. זה טוב לנפש, טוב לבן אדם שלבד, לא לבד. אני ממליצה בכל... אני ממליצה לכל האנשים, גם אנשים שהם מבוגרים יותר, פחות, לקחת כלב זה בין לוויה, נאמן, כל גיל. לא משנה מה, לקחת כלב. אנשים שלפעמים מרגישים קצת בודדים או משהו, לוקחים כלב, קלק, עולים למעלה.